צריך לראות, אצלי זה עוד לא רץ. כן. Don't count.
הלו. היי, יוני. איזה הפתעה. שלום, אנחנו בשני מחשבים, קהל כפול. קהל כפול. אצלי שלושה אנשים שלמים. מעניינים, אורי, מה קורה, אלעד? ומירי שור. יאללה, נפנק. אוקיי, נעשה איזה בלוז לחבר'ה. איזה בלוז לחבר'ה. צריך לחשוב. מה אתה אומר? שר את רותי. רותי? יאללה. איפה, איזה סולם, איזה סולם עשינו אותו? בפאק הזה. כן, נראה. נעשה איזה זה ונתחיל. See. All over
יש לנו פה ארבעה אנשים שלמים. ערב צח. נראה לי זמן טוב ללחיים, לא? יאללה, למה לא? לחיים מתאים. לגמרי. בעיקר צ'יקוריה. לגמרי. הערב הזה לזכרו. אהבנו אותך, צ'יק. כן. באמת, עשית דברים טובים בעולם. למה הלכת מאיתנו? נכון. לא יפה. יאללה. אז נעשה משהו לזכרו, לא? כן. עושה איזה משהו ספונטני כזה... מה אתה אומר? כזה מהדיסק שלו, מה... הכי מפורסם. מעלה את איזה פדר. זה ספיין? ספיין. ננסה לנגן ספיין. זה ניסיון. כן. איך עושים את זה? שפונטניש. זה שיר עם המבנה הכי מסובך בעולם. כן, זהו. בטח נעשה בהודעה. לא מבטיחה, אבל זה עם כוונה טובה מאוד.
שיש דברי נאצה להגיד, זה הזמן. דברי נאצה, רצונות. רצונות במידה, כן, הלו. יכולים להגיד אות. יכולים להגיד אות, כן. אתה יכול להגיד אות, אות או מספר. אפשר גם מספר. יש לכם מספר? לקחתם מספר? אוי, לגמרי. אמרנו עוד איזה אחד לזכרו. כן, הוא ניגן הרבה את my one and only love. זה טוב, כי גם אני אוהבת אותו. נראה לי שגם אתה קצת. כן, זה שיר נחמד. שנחמד, מישהו רוצה להגיד משהו? מישהו מחבר'ה שלך אומר משהו? יש מצב שהם אומרים. תסתכלי. הם שולחים לי לבבות, הם שולחים לנו כנראה. לך. הם לא מדברים. לא מדברים, טוב. הם שאלו מה זה היה. זה היה ספיין. יש איזה ארץ כזאת שפעם היה אפשר לבקר בה. כן, את זוכרת הימים האלה? כן, אפשר לבקר. אבל היום צריך דרקון. כן. The Green Dragon. אוקיי. אז... You are my own.
עוד שירים של דייג צ'יקו זצ"ל, יוני. צריך להכין דברים כאלה. יוני, זה קצת צריך לעשות חזרות בשביל זה. ואין לנו חזרות, אנחנו לא עושים חזרות. כן. ספונטניש, אומרים במרוקאית. ספונטניש. יו. אתה רצית, אני זוכרת, שאמרת לי, שאתה רוצה את נומו בלוז. אוקיי.
שרפה. זה מה שאמרת לי. כן. אני לא זוכרת אותו. היה פה. יש לי חצי ממנו, אפשר? לא, צריך את כולו. אוקיי. בוא נקווה. יש לי חצי ממנו. מה הקדמה, כן? אוקיי. Do pa pa te da da ya.
back home, there's no more blue. I promise no more to roam. Home is where the heart is, the funny part is. תודה רבה, אנחנו נמשיך, תודה רבה, תודה לניר, תודה רבה למי עוד לא אמרתי, אפרת ומוני, ריספקט. אוקיי, מה מנגנים? מה אתה רוצה? אפשר לעשות בדי אינסור כזה. טוב, בדי אינסור זה שיר יפה, לא? אני צריכה לראות אם אני זוכרת איך זה הולך. אני חושב שאת תסתדרי. כן? מקסימום אני אמציא קצת. יכול להיות שתמציא קצת. יש מצב. יש מצב. היום פה איזה שלושה אנשים שלמים אצלי. אצלך יש יותר, את מנצחת. יש יותר? כן, כן. אבל היו לך. היו לי. ברחו. ברחו. היה להם טוב מדי. לאנשים קשה עם זה. כן. טוב, הנה. יש. Are you pretending?
נעשה ונשמע. אנחנו לא כאלה צייתנים. כאילו, מי אנחנו עובדים? אז נשמע ולא נעשה. כן, נשמע. יש לכם משהו להגיד, תגידו. איזה אתה רוצה? אני אין לי פה כלום. בטח לא, לא נתייחס לזה. יאללה, כי אין לך כלום. ביי בבלקברי. גם אני חשבתי על זה. איזה קטע כזה. יאללה. שאנחנו מכירים איזה 200 שנה. אז אנחנו גם חושבים על אותם דברים. זה מטורף. אז דפוק לגמרי. זה כמו חדר לא מעוברר. לגמרי. אפשר להגיע גם לא מחוסן לחדר לא מעוברר. זה יצא היום. כן.
בואו נראה, יש פה עוד מישהו שרוצה להגיד משהו. אתם שותקים. ביי ביי. ממש מנזר השתקנים. כן, רגע. יש פה את אורי, אורי סטרייף. וואלה, איזה אורח. חבל על הזמן. זה אורח טוב. מאסטרו אורי סטרייף. ומה, יש לו איזה הזמנה? לא, אבל אני רואה שהוא נמצא פה. אם יש הזמנות, עשו איזה... אבל טוב, אנחנו נעשה ביי ביי בלאק בירד, ואז נראה. אוקיי. Pick up on my carom low, here I go singing low, bye bye blackbird. And my daddy said to me, sugar sweet, love and singing bye bye blackbird. No one here can ever understand me. Oh, I had like stories they all hate me. Make my day in light and light, all of my blade to die. Bye.
הם שתקים? לא, לא, יש לנו בקשה חצופה, מניר ויינר לא פחות. מה היא בקשה? אתה לא מתבייש? הוא מבקש את הגרפה מפנימה. אוי ביי! תראי, אתה, אין לך בושה, אה? אולי הוא יוכל להחליף את זה בוואן או צמבה, אין לי בעיה לעשות את הפנים. לא, לא, אנחנו נעשה, כי הוא ביקש, ואנחנו... הוא ביקש? כן. אוקיי, אנחנו לוקחים הזמנות. אנחנו ניקח את הזמנה הזאת, אבל חכה, חכה. חכה, חכה. אוקיי. אוקיי. איך קוראים לזה? לפוטה דיפנימה? סליחה, גרות הדיפנימה, כן. סליחה, איפה? יותר מדי. לא שתיתי. לא שתית, באמת לא שתית. לא שתיתי, לא שתיתי. חבר'ה, חג שמח. צום קל. שנה טובה. כיף להיות איתך. תודה, עונה. חופש אמנותי זה דבר גדול. לגמרי. קיבלנו אישור לעשות מה שאנחנו רוצים, אנחנו נעשה בכל זאת את הגרפה מפנימה, ואז... הוא כותב שהוא מתבייש, אבל הוא רוצה. הוא כותב שהוא מתבייש? טוב, אנחנו נראה איך הוא מתבייש. אנחנו נעשה אותו, אנחנו נעשה אותו הכי... הכי וואו. אוקיי. The boy from Ipanema goes walking and I know it's a good life.
each one he passes goes boom. When he walks there's like a samba dance, it's a cool and sway, so gentle then. When he passes each one he passes goes boom. Watching so sadly, how can I tell him I love him? Yes, I would give my heart gladly, but each day when he walks through the sea, he looks at a head, not at me. Darling, tell me, yeah, yeah, lucky. The bath of me, panty, my girl's walking out. When he passes, I smile. He doesn't see, no, he doesn't see. He doesn't see. Oh, the gorgeous audience. אני חושבת שהם רוצים עוד אחד. יש לי מין הרגשה כזה. יש מצב שהם רוצים עוד אחד. הם רוצים יותר מעוד אחד, אז הם מוזמנים להגיד. הם מוזמנים. כן. אפשר להגיד. What is this thing called love? אה, מה זאת אהבה קרה? כן, אפשר. אפשר גם... שאלה מדעית. יעל פה? אם כן, נעשה לה את דבא. לא. לא בא לך. אין לי כוח לדבר. כבד עליך. תהיה, זה יותר מדי אקורדי. אה, אוקיי. אבל אפשר לעשות את מה זאת אהבה קרה. לא פתוחה. לא פתוחה. משהו אחר. אפשר לעשות Just Friends. רוצה? אפשר, כן. אפשר, יש לי גם את סטלה. מה שאתה רוצה. סטלה גם אפשר. אפשר לעשות סטלה. אוקיי, בואו נעשה סטלה. Thank you.
כיף. מישהו רוצה להגיד משהו? דברי נעצה, משהו? פעם ראשונה שהם לא אומרים כלום, הם סותמים, הם מפחדים. לדעתי הם מפחדים. אה, אנחנו מפחדים. ברור, מי שמדבר, בימינו, הגזמת. כן, אני מסוכן לדבר. מסוכן. האח הגדול מקשיב. האח הגדול מקשיב. מה עושים? איפה אני יודעת? נעשה עוד אחד. יאללה, עוד אחד. עוד אחד ואז נשחרר אותך. איפה אני יודעת? כן, עוד אחד. באמת, הם היו קהל נפלא. כן. איפה אני יודעת? אני מרפרפת. אתה יודע, עונה. מה עם האפרל פרי? אתה אוהב את זה? לא חייבים. לא, בואי ניקח את זה משהו יותר... יותר אנרגיה. יותר אנרגיה. יותר אנרגיה. פופה פרירה פופה טה בואי ניקח איזה... מה יש לך? ג'וי ספרינג. זה אכזרי. אין כמו אכזריות. יוני, אתה רוצה עוד? הוא כותב לי פה עוד, עוד, עוד. וגם ניר כותב לי עוד, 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 עוד. חבר'ה, אין לי עוד. רגע, שנייה, אני אעשה לכם. רגע. זה מסוכן. יש לנו בקשה פה לפאני ולנטיין. תחליטו. טוב, יאללה, בואי נעשה פאני ולנטיין. אפשר לשלב ביניהם. ממש. למה? שיהיו פדים. זה תמצאי... זה רק בחגים. תמצאי מלווה שסוגל. מהי פאני? עד שמצאתי ג'וי ספרינג. בואי נגיע פאני. וזה כתב עוד ועוד. יש פה עוד הזמנה. Funny.
Do the bamboo.
על הפיניטו לקומדיה. אנחנו נהננו. קצת. הלאה, היה כיף. תודה רבה. שתהיה שבת יפה. אני כתב שבאמת הכוונה לעורך דין. הייתה לנו פה עוד הזמנה, אבל אני חושבת שזה היה פיניטו. מבקשים את ללבי. ללבי, אפשר לגנת ללבי, מה קרה? אפשר? כן, אפשר לחשוב. אולי נעשה אותו... אולי נעצבן איתו קצת? לא, לא צריך לעצבן. לא? זה מספיק מעצבן באופן טבעי. שיר מעצבן לאללה. אחד השירים הכי מעצבנים. אבל זה מה שהיא רוצה. טוב, יאללה, היא רוצה. מי זאת? זו קוראים לה אפרת. טוב, בסדר, מה אני אעשה? זה כותב שתיים, אבל יש כאן בעצם משהו כמו 17 צופים. כן, מגניב. אז לא הבא, את רוצה כזה, תני לי לחשוב רגע. כן, כזה עם ה... אני אעשה את החקדמה הזאת. אתה רוצה? כן, כן, אפשר, אפשר. בהחלט. בהחלט, בהחלט, אפשר. בטח. A, B, C, D. זה בלמד. זה בלמד. לא לביי. כן. זה לישון, כאילו. לא, זה בעצם יאללה ביי. יאללה ביי. יאללה. וואלה, ואין לי זה בכלל. בסדר, לא משנה. תסתברי. מה זה חשוב? שווי בנרון הם בלו because we're in love. Have you ever had to turn a love behind you when I love? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And as a whippy old willow, he really knows how to cry. That's how I cry in my willow. Thank you.
my word like put up the words to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves, Bill and Coo, when they laugh? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And as a whippy all we love, he really knows how to cry. That's how I cry in my little, it is you that mean for well and goodbye. Lullaby a birdland whisper love, kiss me sweet, then we'll go fly high in the moon, high in the sky up above. צועקים הללויה, הם צועקים. הם צועקים, יש. תודה, ניר. תודה רבה לכולכם. כן, תודה רבה לכל מי ש... אפרת, ללנה. זה, ואני חושב שאפשר... לנירוז, ליעל, לטלי, יונתן, עופר, אורית, מאיה, תמיר, מוני, אלעד, כמובן. ציפי, שירלי, אורי ומירי. הייתם קהל מדהים. כן.